הלכתי הביתה ודיברתי על זה עם ג'ו ובירכנו על המערכת יחסים המדהימה שיש לנו. נשיקה? אנחנו יכולים לעשות סקס על הרצפה במטבח בלי לדאוג שהילדים ייכנסו. אני כל כך מטומטמת שלא ראיתי את זה קודם. זה אפשרי, זה כן אפשרי, זה אפשרי לאהוב מישהו או לרצות לאהוב אותו כל כך. למה את אומרת לי את זה? כי אני מרגישה שאני פשוט לא מבינה איך הוא עשה לי את זה, איך הוא פגע בי ככה. ואני שמחתי עליו, אני בחרתי לאהוב אותו, אני בחרתי לסמוך עליו, והייתי בתוך הזוגיות, ביום יום של הזוגיות, וזה לא שלא ראיתי את הדברים, פשוט... למה את אומרת לי את זה? כי אני בועה, מכירה אותך. איזה משמעות יכולה להיות לכל הדבר הזה בשביל מישהו שלא מחפש שום משמעות, שהולך אחרי המסתורין, שמעמיד פנים שהוא לא מת מפחד. אחרי שאתה תעזוב, אני אצטרך לשבת פה כל החיים שלי ולתהות מה קרה לי, אם קרה לי משהו בכלל. אני אשב ואחשוב שאתה יושב באיזה מטבח של איזה עקרת בית ברומניה או איפה שזה לא יהיה, ומספר לה על כל החברים והחברות שלך בכל העולם, ובסתר אתה כולל גם אותי בקבוצה הזאת. אני לא רוצה שתגיד כלום, אני לא צריכה שתגיד כלום. אתה זה מי שאתה, ואתה לא צריך להתנצל על מי שאתה. אתה פשוט לא בנוי להרגיש, נקודה. אתה לא בנוי להרגיש שום דבר, כי אתה בנית לעצמך עולם כזה שבו אתה יכול להיות מציצן ונזיר ומאהב מתי שרק מתחשק לך, וכולנו צריכים להיות אסירי תודה על הרגע הקטן הזה שנגעת בחיים שלנו. לך לעזאזל. זה לא אנושי לא להרגיש בודד, זה לא אנושי לא לפחד כל הזמן. אני צריכה לדעת. אני צריכה לדעת, אתה מבין? כי אני לא יכולה, כי אם אני לא יודע, אז אני פשוט אשתגע. אז תגיד לי ככה או ככה. כי אני לא יכולה להתנהג כאילו שזה מספיק רק בגלל שזה מה שיש, ואני לא יכולה להעמיד פנים שאני לא מרגישה את מה שאני מרגישה, כי מחר זה עומד להיגמר. למה את משתמשת בלשון עבר? מה אתה מתכוון? הוא יעש רק היום, אז יש סיכוי גדול שהוא באמת יעברו כמה חודשים לפני שאפילו יחייבו. לא יודעת, פשוט היה בחור נחמד, זה הכל, אני מרגישה רע. אני בכלל מרגישה רע, נכון? בדיוק הייתי סמל השמחה מלבים. אני מבין שניסית להתאבד לפני שבוע. אתה עשית את זה? כאב לי הראש. אני מבין שלקחת את תמונת האספירין, אבל בעצם זה כאב ראש. אני לא ניסיתי להתאבד. מה ניסית לעשות? ניסיתי להפסיק את כל החרא הזה. קצת בזמן? את הדיכאון, את הכאבי ראש, את הקטע עם היד שלך? כל התשובות נכונות. מה קרה? משהו מבלבל לך? כן, נראה שכן. אני קצת מבולבלת מהשאלה למה אני צריכה להיות במושג לחולה נפש. תתאשפז. ההורים שלי אשפזו אותי פה. לא? כולן משוגעות פה. את רוצה ללכת הבית? יש לך את אותה בעיה, נכון? אבל אז אתה לא תהיה שלי. למה אני לא יכולה לקבל אותך? כן, כל הזמן לוחצת. כל דקה מזוינת. כבר אי אפשר לשבת להישען על הספה וליהנות מהחיים. הכל כל כך רציני כל הזמן. אם אני לוחצת, זה רק בגלל שאני רוצה שדברים יהיו טובים יותר. שאנחנו נהיה טובים יותר, שאתה תהיה טוב יותר. אתה בחיים לא תמצא אף אחד טובה כמוני בשבילך, שתאמין בך כמוני, שתאהב אותך כמוני. אני יודע. אז למה? ואם נחזור? את חושבת שזה יהיה טוב יותר? אם נחזור, את חושבת שזה ישתנה? עוד פעם הוא חוזרים לזה, מה הם היו עם החיים שהיו? מה, לא אכפת לך מהם? אכפת לי! הם היו
סינכרוניזציה. סינכרוניזציה! אבל כאילו, סינכרוניזציה זה כאילו אותו דבר, כי כאילו, סינכרוניזציה זה כשמשהו, דברים קורים באותו זמן, נכון? סינכרוניזציה של המטבח! כן. שלום לכל ההורים הנחמדים שהגיעו לסיבת הסיום של גשוליה. אני שוליה, וזה הגן. עכשיו, לפני שנתחיל בסיבת הסיום, אני רוצה לדבר לכם שהגן של שוליה הוא גן מלא אחווה שלו בעבר חברות. כן, אמא של רוני תוציא את האזור מהיד, אבל אני אומרת, מה זה גאלי? עכשיו בואו נקבל במחיאות כפיים סוערות את הילדים החמודים שלכם! הכנו שיר קטן לכבוד מסיבת הסיום. ילדים מוכנים? מוכנים? 3, 4, ו... מספיק בדי! עכשיו, סגיתי רוצה להגיד משהו, נכון סגיתי? לא רוצה. סגיתי מתביישת? מתביישת חמודה. קדימה סגיתי, תגידי מה שאת רוצה להגיד. קדימה, שירו את הפנים מהפות שלך. לא שומעים. יותר חזק. לא שומעים. קדימה, מספיק ודי. ויטלי. אתה רוצה להגיד משהו להורים הנחמדים פה? למה אומר לא? טוב. בואו נכין את השיר שעשינו לכבוד סוף השנה. ילדים, אתם מוכנים? לא. קדימה, תתחילו לשיר 3, 4, ו... הגדלת שולה כמו המעשימה, מחנכת אותנו עם מור ואהבה, בגן של שולה שער לעד. אני כבר ב-21. תצחקו על זה, תצחקו. שכבתי עם גבר אנימול. היו לו כל כך הרבה שכבות וכפלים וחתיכות של אור כמו כלב של שרפן. אני אוהבת. מה, את אף פעם לא ראית אנימול? אני ראשונה. ממי, את יוצאת עם בחור לא עם הזין שלו. כמו הסטייק חשובה לי. מה זה משנה איך הוא נראה? זה משנה מה הוא עושה איתו. אני לא יודעת קפוצ'ון. תקשיבי, אלה עם הקפוצ'ון הם הכי טובים. זה כמו שוקולד. כשאת נותנת בביס, את לא יודעת שבפנים יש ליקר דובדבן. אני אוהבת לא לדעת מה יש בפנים, אני רוצה שהכל יהיה בחוץ, גלוי, ככה הכי טוב. גם אני לא, אני אוהבת נורמלי. אבל את יודעת שזה די נורמלי, כאילו 80% מהאוכלוסייה בעולם הם לא נימולים. יופי, אז עכשיו הם משתלטים על העולם. ממי, זה בולבול, לא האסלאם. רגע, 80% מהאוכלוסייה הם לא נימולים, זה אומר שאני שכבתי מקסימום 15% מהאוכלוסייה? כן, חמודה, את בתולה. אני לא מבינה איך זה קרה, הוא בחור כזה חמוד. לא יודעת, אולי ההורים שלו היו איפים. אני כל כך הולכת לחתוך לילדים שלי את הזין. את יודעת שאת יכולה לבקש ממישהו לעשות את זה? לא, אבל אין מצב שאיזו בחורה תקרא לילד שלי שרפי. כל מה שאני אומרת זה שלא נימולים הם הכי טובים. אז כאילו יש להם דפקט והם צריכים לפצות אותך על זה. אני יודעת, הייתי עם 5. מתוך כמה. בסוף.